אין עוד מלבדו. זה ידוע שיש סגולה גדולה, במיוחד בשעת מצוקה, לצעוק את המשפט הזה כמה פעמים, יש המון עדויות ואנשים שממש הרגישו את זה, אבל הבעיה טמונה בפירוש. פירשו להם את זה בטעות, שכביכול שהם צעקו אין עוד מלבדו. זה סוג של הצהרת כוונות. יעני, אני מאמין בך, אתה היחיד בשבילי, ואז הוא בא ומציל אותך בגלל זה. אז זהו שזה לא ככה עובד. אין עוד מלבדו, לא בא להגיד לכם שאין עוד אחד מלבדו. זה דבר ברור מאליו. יש בורא אחד לעולם. אין עוד. צריך להבין מה זה העוד. העוד זה עין ודעה מלבדו. יעני אין עין. עין אמרנו זה השקפה, השקפת עולם. דעה זה דעת השם. אז שאדם נמצא נגיד באיזה מצוקה, והוא בורח והוא רץ, והוא צועק אין עוד מלבדו, אין עוד מלבדו, אין עוד מלבדו, הוא כביכול מחליף תסריט. הוא עובר לעוד, שזה עין ודעה. עין, יעני השקפה של השם, ודעה זה דעת השם. זה מה שהוא עושה. וכרגע הוא יכול להיות שהוא בתסריט בכלל שיורים עליו והוא רץ. יכול להיות שהוא תקוע באיזה מקום. אבל המקום שהוא תקוע בו זה גם סוג של תסריט. כי כל העולם הזה פה הוא תסריט מדומיין. אז הוא כביכול מבקש לשוב למקור. לעוד, לעין ודעה. כמו שאומרים עם ישראל, זה עין מלך ישראל, יעני העין של בורא עולם, יעני השקפתו של הבורא, זה עם ישראל. בני ישראל זה קבוצה אתנית. שבוע טוב לכולם.